שלנו. עד כאן תגובות, יש גם המון תגובות על מה שאמר זוהר בעלול, אבל כיוון שהם נושאות תדרים עזים של שנאה, ועכשיו בוקר אין לי... אחרי הפוגה קצרה? החורף צפוי לחזור היום. אלעזור, תסתכלי בחלון. כן, הוא לא צפוי, הוא כבר פה. הוא פה, הוא כבר הגיע במוצאי שבת, ראשון, כבר היה לנו לא מעט. אבל עכשיו ממש ממש בחוץ אני רואה שממש. כן, אתם יודעים, אנחנו אחד מהמקומות היחידים... זה ניסוח מדעי כזה, נכון? ממש ממש בחוץ ממש? בחוץ ממש. פה זה בכאילו, אבל בחוץ זה באמת רטוב. אני בדיוק קורא עכשיו את המייל של משקה. מה זה המייל של משקה? זה מעניין. משקה היא חברת קיבוץ נגבה, והיא אחת בעצם מערך של מדווחי מזג אוויר, נאמני מזג אוויר של השירות המטאורולוגי, והיא מספרת שירדו עוד 4 מילימטר באירוע, זה ה-22 עד כה. זה כיף לקרוא את הדבר. כן, זה באמת כיף. אז אנחנו עם גשם, האמת שבעיקר באזור מישור החוף המרכזי כרגע. אנחנו מראים עכשיו את תמונת המקם. נהדר, נהדר. אז הנה, תמונה שווה 1,000 מילים. ואתה רואה, מישור החוף המרכזי, בדרך למישור החוף הדרומי, עוד גשם. יש איזה מוקד גשם באזור הבקעה, זה קצת נוסע צפונה לכיוון רמת הגולן, מה שלא רואים במקם, ואנחנו בדרך ליום יחסית גשום באזור מישור החוף הצפוני בעיקר, ולאט לאט אנחנו נראה את הגשם הזה מתגבר, מתפשט גם לאזור המרכז והדרום, וזה הדבר המעניין במערכת הזאת, כי מחר הרבה מאוד גשם יגיע גם לאזורים דרומיים יותר. אני מאמין שגשר צהלים בוודאות כבר ייחסם בשלב די מוקדם. לא הגיע הזמן לעשות שם משהו אחר בכל מקום הגשר הזה? מעביר מים. הייתי הולך על המנהרה פשוט, לא? כן, מעביר מים מלמטה. טוב, זה גשר הפוך כזה, הוא שקוע, הוא כל פעם נחסם. שזה לא גשר. שבועות בשנה. זה גשר, גשר הפוך. זה גשר בריטי, הם קוראים לזה גשר. גשר אירי, שזה גשר הפוך, כאילו, למטה. טוב. אנחנו באמת יכולים לראות לא מעט שיטפונות במהלך מחר, עם גשמים באזור הנגב, גם באזור מדבר יהודה, אבל זה לא יפסח גם על המרכז והצפון. בקיצור, מהלילה, מחר יום כזה סוער, לא סופה גדולה, אבל רוחות חזקות וגשם. יום גשם טוב, מה שנקרא, יום חורף גשם טוב. גם היום זה יום חורף טוב, גם בחוף, גם בצפון, אנחנו נראה גשם כזה רגוע, רגוע, בלי רוחות, בלי עניינים, אני מקווה שגם בלי הצפות יותר מדי, אבל זה לא נגמר. כי בשישי אנחנו נקבל מין עוד איזשהו גל, למרות שבחמישי זה ייראה, כאילו זה בדרך לחלשות. בשישי עוד גל, דווקא בשעות הבוקר צהריים, שכולם מתארגנים, שוק וזה, אז שווה דווקא להזכיר את הנקודה הזאת, כי זה משהו שיכול לתפוס אותנו ככה פתאום. אז אנחנו נעדכן, כי זה יכול להיות מין גל שבסוף יתפספס. כרגע נראה שיום שישי עוד איזה גל של גשם, ואז בשבת... בשישי זה אמור לסיים, נכון? ככה ככה, זה ייחלש, אבל בשבת שוב מגיע עוד איזה גל קטן, אולי בעיקר לצפון. בגלל זה אנחנו כל הזמן אומרים שיתכנו שינויים בתחזית גם בטווח קצר של 3 ימים קדימה, כי כל המערכת הזאת בנויה למין גל ועוד גל ועוד גל, וזה מה שאנחנו קוראים מערכת של גלים קצרי גל. זה במקום אפיק גדול וככה עבה ושמנמן שיושב עלינו. זה גל אירי, הוא הפוך, בדיוק. אז הם קטנים ובאים, וזה יכול להקדים בכמה שעות, לאחר בכמה שעות, להתפספס ולהיעלם. אז כרגע נראה שגם בשבת, למרות שהטמפרטורות לא ירדו מאוד, עדיין נשארו ככה יחסית סבירות. הייתה היו תחזיות לשלג בכל מיני מקומות חוץ מהחרמון, נכון? תראה, בשיא הקור אנחנו מקבלים מין שקע קר מאוד, ויש לדברים האלה נטייה להסתכם בפתיתי שלג מפתיעים. אז לא לוקחים סיכונים. ואומרים שקודם כל יכול להיות באמת שלג באזור פסגות הצפון, מורדות החרמון, דברים כאלה. לא תל אביב. הוא לא יערם, לא תל אביב. ואתה יודע, המהדרין, הם מדברים גם על סיכוי לפתיתים בהרי המרכז הגבוהים. אני לא עכשיו אתחיל להרים את ירושלמי על הרגליים. יכול להיות שנראה פתיתים, זה לא יערם, אין שום סיכוי, זה לא מספיק קר. אבל כנראה שאנחנו נראה לא רק בחרמון, בעיקר באזור פסגות הצפון הפעם את השלג הזה, אבל זה יקרה ביום, או הלילה, מחר בבוקר, וזהו, לא משהו רציני. זה לא יקרה. בכלל, אתה יודע, היה אצלנו הבן אדם שעושה תחזית לשבועיים, זה שיש פטנט בינלאומי, יניב, הוא אומר שכל פברואר הולך להיות חודש רטוב. כן, יש מודלים לטווח ארוך שמדברים על זה שבאמת תהיה איזושהי התגברות במשקעים, אבל אני רוצה להזכיר את התחזית העונתית כולה, שדיברה על התחלה מאוד גשומה של העונה, וזה קרה, ואז המשך יותר צנוע. אז יכול להיות שאנחנו נראה עוד משקעים, אין ספק שהיא גם תהיה עוד מערכת חורפית גדולה, אבל אני בספק אם נראה באמת כזאת אדירות, כמו שהיה לנו, בעצם העונה התחילה באופן מטורף, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, בלי גשמים, בלי הפסקה, אז כנראה שאנחנו רואים, אנחנו בדרך לאיזושהי רגיעה. הייתה איזו האטה בהתמלאות הכנרת, אבל המערכת החדשה בוודאי תגביר את זה מחדש, לא? כן. מה זה האטה? עדיין יש עוד שאריות מהמערכת הקודמת. יש כל הזמן זרימות, המעיונות ששופעים בעקבות הגשמים, וקצת שלג שגם נותן פה את הטון שלו, למרות שהשלג זה, באמת יש איזו הערכת יתר בקרב תודעת הציבור, השלגים, אפשרים, אבל שלג, זה 90% אוויר, לכן הוא מאוד קל כשהוא טרי.
אז אני לא הייתי אומר שהשלגים זה מה שיעלה את הכנרת. אנחנו ראינו עלייה של 1.5 סנטימטר, 2 בימים האחרונים שאחרי המערכת הגדולה של ינואר. יש איזושהי עתה מסוימת, היו בהתחלה פנטזיות על סכר דגניה. פתיחת שערי דגניה. זהו, כן. אבל אני רוצה להזכיר משהו, אתה יודע, אם מה שהיה זה מה שיהיה, אז גם בעונת 2002-2003 הייתה אדירה ומשווים את העונה הזאת אליה בהרבה פרמטרים, הכנרת עלתה המון, אבל לא הגיעה לסכר דגניה. בשנה שאחרי, ב-2003-2004, ממש התקרבנו, אבל אז שעבו המון, ובסוף הכנרת לא גל שם על סכר דגניה, למרות שאולי זה היה צריך לקרות. אז מי יודע, אולי לא השנה, אולי שנה הבאה, אי אפשר להתחייב על זה כמובן, זה רק הערכה שלי. אבל אנחנו צופים לראות את הכנרת משתקמת, מתייצבת, שזה הכי חשוב. לא היו את המכות האלה של ירידה ועלייה, כי יש עכשיו גם את ההתפלה. אמן. אמן. חורף נעים, חבר'ה. תודה רבה.